צ'צ'שווילי ומריץ' קופצים לכדור של גוריון, הוא יהיה אצל גולן גוט. ודן לתוך הצבע, זה בחוץ, אבל מריץ' הכדור חוזר בהתקפה. ברטלי לשלוש, והנה ברטלי, שנס ציונה חיכתה לו עם חמש נקודות רצופות. צ'צ'שווילי רוצה להחזיר מחוץ הקשת, זה קצר. ריבאונד ארוך לידיים של לואיס, רוצה שלשה משלו, אין לו. עכשיו צ'צ'שווילי, כדור חוזר בהתקפה, מטביע את זה פנימה. לואיס, על סוארז, בלי בעיה. טישמן, מוציא את הזריקה הזו, קצת מאוחר מדי, בכל מקרה היא לא נכנסת, רבע ראשון מאחורינו. לואיס יוצא לזריקה, מוותר עליה, ייקח את סוארז לתוך הטבעת. שבע נקודות לצופות. גוט, מושקו מתרודף אחריו, עכשיו הוא מגיע למריץ', אבל וושינגטון עם הידיים המהירות, ווושינגטון יצא קדימה. וושינגטון מניח את זה נהדר במתפרצת, הריצה נמשכת, גוט מנסה להשתחרר, לא מצליח. סוארס עכשיו מריץ', הנה גוט בורח ממושקוביץ, זה שווה לו סל ועבירה. כדור יפה של מריץ', שוב גיבסון, סוף שעון, ירבו, ייקח את זה וגם יקלה. ברטלי קפץ עליו, אולי חזק מדי. מושקוביץ ללוי, הולך על דן, הולך פנימה, מוריד לצ'צ'שווילי, כדור אחד, לוי בשנייה האחרונה, מחצי מרחק, מוסיף עוד שתיים. גוט בורח ודן נותן לו את זה מאחורי הגב, עוד מסירה למריץ', איזו התקפה של נס ציונה, התקפת המשחק. גארט, ברטלי, מנסה לסיים וגם מצליח ביד שמאל. פרנק ברטלי כבר עם 14 נקודות. מריץ' על וושינגטון, שתי שניות, שנייה אחרונה, גוט חייב לזרוק, עושה זאת, ובהצלחה. כמה שחשוב לניצחון הראשון הזה, אם וכאשר, ברטלי עם הסטפבק על השחקן שלו, ברטלי! שחקן אחר לחלוטין ממה שראינו בצד של נס ציונה. וושינגטון לוקח את מריץ' פנימה, שם את השתיים ויש גם עבירה. שולח את צ'צ'שווילי לצד השני. עכשיו עומר טל מול סוארס. טל עם הג'אמפ, עומר טל עם חמש נקודות. אולי דרך ירבו, הנה עכשיו זה מגיע לצ'צ'שווילי עם שש שניות, צ'צ'שווילי מסתובב, צ'צ'שווילי, צ'צ'שווילי, יש לו שתיים. פנימה ללוי, על לוינסון, מזיז את אייזנדורף, לוי רוצה לבד, לוי עושה לבד. מושקוביץ, שוב לוי, הפעם שניים איתו, צ'צ'שווילי נותן את זה לאירבו, אירבו משתחל לתוך הטבעת. מושקוביץ פנימה לצ'צ'שווילי עם הדן! ירבו לוי מרחוק צ'קה. מושקוביץ לירבו, ירבו מרחוק, ירבו קולע. נס ציונה תנסה רק לצמק כאן, אולי דרך ברטלי. הנה ברטלי עם הלאפ קובע את תוצאת הסיום. גליל עליון מנצחת את נס ציונה 85-79, ניצחון שני ברציפות לעולה החדשה מהליגה הלאומית.